בהתבטאות. אבל אם היא תגיד לי לא, בהבנה שלי, אני יודע, לא קרה כלום. מה יכול לקרות? אני אתעסב, אני טיפה, אין לי איזה רעד קטן. שנייה. לא, הבנתי כאילו, סתם הסברתי. נו, אז. אז עכשיו, למה שאני גם מבין את זה, כאשר יש לי את הצד, לא עם כולם. מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. מהצד שאתה מבין שלא אכפת לך מה שהיא תחשוב עליך, אין לך בא גם ללכת ולקלל אותה. אבל יש מה לעשות שבתוכך יש גם צד שאומר, לא, אני חשוב לי מה שהיא חושבת עליי. נכון. אז מהצד הזה אתה מפחד. אז מה יש בתוכך שני צדדים, אתה כאילו בן אדם עם שתי ישויות. נכון. ישות אחת אומרת, עזוב, מה אכפת לי ממנה בכלל? שתגיד מה שהיא רוצה. אבל הישות הזאת שבתוכך גם לא הולכת להכיר אותה בכלל, כי מה אכפת לי ממנה? מה זה אזור אשתו אהב אותי? אבל יש ישות אחרת שאומרת, לא, זה חשוב לי מה שהיא חושבת, אני רוצה שהיא תאהב אותי. אז מהצד הזה אתה אומר, לא, ואם היא לא תאהב אותי? אתה מבין? אני חושב שהפחד חייב להיות קשור. רגע, אבל באתי להגיד, חייב להיות אצלך את הדואליות. אם היית רק לא אכפת לי ממנה, לא היית מתחיל איתה. אם היית רק לא אכפת לי ממנה, היית בכלל מפחד להתחיל את עוד יותר. רגע, אבל דיברנו באופן כללי על פחד. פחד זה שאתה לא רוצה את זה שיש במציאות אופציה שתהיה נגד רצונך. אז למעשה זה רצון שהמציאות לא משתנה. שהפחד קשור לכאב. לא, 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 לא. אתה כרגע, שנייה. שנייה. אתה כרגע לא רוצה את זה שכרגע יש אפשרות שהמציאות תשתנה. כרגע... אז כרגע אתה גם רוצה שהמציאות... או תשתנה או לא תשתנה. זאת אותו דבר להגיד. תסתכלי, יש מציאות, יש פה ספר, נכון? עכשיו, נגיד שאת אומרת, אני רוצה את הספר, אבל יש לך ספר ביד, אבל בו זמנית, כשיש לך את הספר ביד, יש בו זמנית גם כן אופציה שלא יהיה לך ספר ביד. עכשיו, את אומרת, אני רוצה את הספר, אני אבל לא רוצה את האופציה שלא יהיה ספר. אז את כרגע לא רוצה משהו, יש כרגע אופציה שלא יהיה ספר, ואת לא רוצה את האופציה הזאת. אתה מתקיים בסוג של פחד, אולי, אני לא משנה. נכון, לכן טרחתי להסביר את זה ככה. פחד זה משהו שאתה נולד איתו או נלמד? פחד זה משהו שאתה נולד איתו. אתה נולד איתו? מהרגע שיש לך רצון, מהרגע שאתה יודע שאתה קיים, אז אתה חווה שחסר לך משהו. אז אתה רוצה משהו, אז אתה מפחד לאבד. אז זה נלמד, ברגע שאתה מתחיל ללמוד שיש עוד דברים, אז אתה מתחיל לפחד לאבד. לא, זה מתפתח, מחליף צורות וכאלה. לא, הפחד הראשון הוא שלא תשיג אותו. הפחד, ברגע שאתה יודע שאתה קיים, אתה כבר מפחד, אתה כבר מפחד מזה שאתה קיים. כן, גם, שמזה שלא תהיה קיים, לדוגמה. הרגע שאתה נאחז במשהו, בראשון. זה בדיוק של הרצון הראשון. הפחד של הבן אדם הראשון, הפחד הראשון זה הפחד לאבד את השלמות. זה בעצם השאין לו. איך אתה מנטרל פחדים? תשאל האם אפשר לנטרל. האם אפשר לנטרל פחדים? אפשר. איך אתה מנטרל? לא, אבל חייבים לעשות את זה מסודר. איך אתה מנטרל? רגע, איך אתה מנטרל? על ידי שאתה מנטרל את האופציה לפחד. למה אתה מפחד? כי אתה אומר, אני לא רוצה... תראו. בוא נטרל לי פחד, אני מפחד, אני באמת לצנוח, אני מפחד לצנוח, נטרל לי את הפחד. למה אתה מפחד לצנוח? אה? למה אתה מפחד לצנוח? רוצה לעבור חוויה, אה, למה? מפחד, כי אני לא מפחד מהעבור. דרך אגב, תקשיב. ולאבד? תקשיב, שנייה. המטרה שלי זה לא לנטרל לך את הפחדים לגמרי, כי אחר כך אתה גם לא תפחד למות ברחוב, אתה גם לא תפחד, אתה גם לא תאכל, אתה תגיד, אני לא מפחד למות. גם לא תאכל. לא, לא, כי אם אין לך פחדים לגמרי, אתה גם לא תעשה כלום, אתה תישאר פה ותקבע. פחד זה גם... לא, אבל מצד שני, רגע, אבל מצד שני אני כן רוצה לנטרל לך את הפחדים, שאתה לא תפחד למות, בכלל, ושאתה לא תפחד למות ברעב, ושאתה לא תפחד מהרכב שבא מולך, ושזה יהיה בו זמנית. שאתה גם תפחד מהרכב שבא מולך, וגם לא תפחד ממנו. שיהיה לך בו זמנית בראש שני אחרים. יש, זה קיים, זה רשת ביטחון למעשה, זה גם רשת ביטחון. אני רוצה להסביר עוד פעם. אם לא היה לבן אדם שום פחד, פירושו שאין בעיניו שום דבר רע. אז אם אין שום דבר רע, אז גם לא צריך לעשות שום דבר. אז אם ברכב מולך, אתה נשאר במקום. לא פחד. שיהרוג אותי, לא אכפת, אני לא פחד. תבין? אבל יש צד הפוך, שאומר, לא, אני מפחד, אני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. עכשיו, אני רוצה להביא אותך למצב... שבן אדם יש שני הפכים בו זמנית. אז מה זה, שני הקווים עם בעצם קו אחד? מה זאת אומרת שני הפכים בו זמנית? זאת אומרת שבן אדם הוא בו זמנית, רואה את המסעית, בא מולו, והוא מפחד מזה שהמסעית ייכנס בו,
והוא זז, ובו זמנית מבחינתו לא אכפת לי במסע תיכנס בו, בו זמנית. זה מה שאני מדבר, לא שלא תפחד. אבל זה לא טוב. ש... מה? הוא מדבר על לפחד שהוא... אני אמרתי על מה הוא מדבר. אני קודם כל מסביר מה אני מוכר, אחר כך נראה אם זה מתאים למה שהוא רוצה. יש ציפור כזאת בקרטוט. את המיק-מיק הזה? היא עומדת, באה מסעית, מסתכלת עליה, עוברת אותה, מתקוממת וממשיכה הלאה. לא, אבל היא בורחת. לא, לא, אבל אמרת, מה היא עושה? כשהמסעית עוברת, מה היא עושה? היא משתתחת, נכון? כי המסעית עברה עליה. אז זה נקרא, אבל היא משתתחת מרצונה או לא מרצונה? זאת השאלה. לא יודעת, לא שאלה. כל מה שבאתי להגיד, אני לא מנסה לנטר לך את הפחד, לנטר לך את הפחד זה בעצם לנטר לך את הרצון. אם לא יהיה לך רצון, לא תפחד. בסדר, אני לא אומר שזה רע. אני אומר, אני לא רק מנסה לנטר לך את הפחד, אני רוצה שתהיה בו זמנית שני דברים. שגם לא תפחד משום דבר, אתה לא רוצה שום דבר, אז אתה לא מפחד משום דבר. וגם בו זמנית אתה כן רוצה וכן מפחד וכו' וכו'. אני לדוגמה מפחד. מה ההוכחה שאני מפחד? מזה שאני מדבר עכשיו. אם אני מדבר, לא, האמת זה לא הוכחה. אבל אם אני מדבר מתוך זה שאני רוצה, משהו שאני מפחד, לאבד את מה שאני רוצה. יכול להיות שאני מדבר בלי שאני רוצה. אבל אז אין לי בכלל תודעה, אבל בהנחה שאני מדבר, אם זה שאני מדבר, זה סימן שאני רוצה לדבר, זה אומר שיש לי רצון, אז אם יש לי רצון, יש לי פחד, זה אבל לא מכאן. עכשיו, מה אמרנו? למה בן אדם מפחד? כי הוא לא רוצה את זה שבמציאות יש אופציה שהיא תשתנה. בן אדם מפחד, כי הוא לא רוצה את זה שבמציאות, הוא לא רוצה את זה ש... עכשיו, מי היחיד בעולם שכל הצורות של המציאות טובות לו? אלוהים. יש כאילו נקודת מבט שאתה מסתכל על המציאות לפני האופציות. כאילו יש אינסוף צורות, ובן אדם אומר, את הצורות האלה אני רוצה, את הצורות האלה אני לא רוצה, אבל יש ישות אחת שהיא נמצאת לפני הצורות. קוראים לישות הזאת? המקיף של הצורות. המקיף של הצורות. עכשיו, אם אתה תצליח להסתכל על הצורות מהמקיף של הצורות, אז אתה לא מפחד מהצורות. הבנת? רגע, אתה הבנת? לכן קוראים לספר לא תלוי, מה הכוונה? שאתה צריך לחזור אחורה בשרשרת לפני האופציות. כאילו, אתה, נגיד שיש, נגיד שיש לך ביד, נגיד יש לך יד, יש לך יד, אתה רוצה שתהיה לך יד? כן. זאת אומרת, אתה מפחד שלא תהיה לך יד, נכון? עכשיו, מה זה יש יד, אין יד? זה רק צורה. יש צורה של יד, יש צורה של אין יד. אבל אתה צריך לחזור אחורה למקום שבו אין הבדל בין יש יד לאין יד. אבל אם אתה תצליח בראש שלך איכשהו להכניס את היש יד ואין יד לאותו מנגנון לראש, אז אתה כבר לא יכול לפחד שלא יהיה לך יד, כי אין הבדל בין יש יד לאין יד. ואם אתה נמצא בו זמנית על שתיים, אז אתה בשלמות. אם אתה גם נמצא בתוך הנפרדות וגם באחדות, אז אתה בשלמות. הדבר היה כאילו שאני הכי קרוב שהגעתי שאני לפי יכולת שאני התנתים, אני מקלק, עוד הפעם, זה חלוקה שרירותית. יש את העולם הגשמי, שאני קורא לזה עולם, ויש את אני עולם, עולם הפנימי שלי. אוקיי. זאת אומרת, אם אני תלוי בעולם הגשמי כדי שיהיה לי טוב, או שיקרה לי משהו, אז תמיד אני פה כאילו משוגע, זה לא אני בכלל. כי זה כמו עוד הפעם, מושכים מפה, אני עושה את זה. נניח. נגיד, עכשיו, למרות שהכל זה אחד. עכשיו, אם אני מצליח להבין את העולם שלי, בלי תלות בחוץ, למרות שזה אי אפשר, תביא את זה... אם אני אצליח להבין את עצמי כאילו, מה קורה בתוכי, בעולם שלי, אז אני כאילו יכול לראות את הבחוץ, אני כאילו בעולם שלי, ויכול לפעול בחוץ ממקום אחר. זה מה שזה אחד. זה דומה, זה דומה למה שאני אומר. זה דומה למה שאני אומר. אני אומר, אם תצליח להסתכל, תראו, אני רוצה לתת לכם עוד חשיבה. פחד אפשרי רק כשיש שכל. כשיש טוב ורע. אתה לא יכול לפחד בלי שכל. אם אין לך שכל, אין פחד, נכון? נכון. אתה יכול לפחד מהאריה בלי שכל? נכון. נכון, נכון. עכשיו, אבל אתה גם לא יכול לא לפחד ממנו בלי שכל. אתה פשוט ניטרלי לגמרי. אתה לא מפחד ולא לא מפחד. שווה. יפה, עכשיו. זאת אומרת שהפחד קיומו תלוי בקיומו של השכל. עכשיו, כל זמן שיש לך שכל, יש לך פחד. אם יש לך שכל, אז יש טוב ורע, יש אני ולא אני, אז יש חסר וזה, ואז יש טוב ורע, ואז יש פחד. מה שאני אומר, שבן אדם יכול להסתכל על השכל, ובחוץ לשכל. אתה יכול לקחת את השכל, ולבדוק מה היה לפני השכל. זאת אומרת שכשאתה חושב בשכל משהו, אתה בעצם תצליח להתבונן עליו מבחוץ, מחוץ עליו. עכשיו, אם תצליח, כשאתה אומר, אני לא רוצה למות מהאריה,
אם תוך כדי זה אתה תצליח להבין מה קרה לפני שהשכל שלך פעל, אז אתה תוכל להסתכל על הפחד.